אנחנו מתמקדים בקאטות מכיוון שזה ציפור מיוחדת, קודם כל היא גם יפהפייה. הקאטה, קשה למצוא אותם, זאת אומרת קשה לצלם אותם. באו מכל העולם לצלם, שהם ידעו שיש קאטות פה וידעו שהם יכולים לצלם אותם מקרוב. נסענו ביום קיץ לוהט לפתחת ניצנה לברר מה הקטע של הקאטה. ציפור שמכל העולם באים עד לכאן כדי לפגוש אותה. קאטות הם ציפור מדברית, יש בה משהו מאוד מיוחד שהיא מביאה מים אל האפרוחים בשטח בנוצות שלה. זה דבר שבאמת ייחודי לקאטות ומקסים לראות את זה. לקאטות יש המון עוקבים. לסרטון הזה של אמיר בלבן יש יותר מ1,100,000 צפיות של ציפור דוגרת קרקע מהנגב. יבגני, ראית שנחתו שם 3 סנגליות? ברשות הטבע מודאגים מהסכנות הגוברות לציפורי המדבר הנדירות ויוצאים בכל חודש לספירות. פעם ספרו פה אלפים, היום אנחנו ספרים פה מאות. בדרך כלל מה שקורה, אנחנו שומעים אותם לפני שאנחנו רואים אותם. ציפורי הנגב מחפשות מקורות מים ומוצאות אותם לעתים קרובות בבסיסים של צה"ל. אלה בריכות החמצון של בסיס מפרשית. הרבה מציפורי המדבר ולא רק ציפורים מגיעות לשתות פה באופן קבוע. ואנחנו מנצלים את זה לטובתנו כדי לאמוד את גודל האוכלוסייה של הקאטות באזור. הצפרים גילו מקבץ מרגש של קאטות בחווה של סיליה בעזוז. שלולית קטנה שסיליה ודרור, שתושבי עזוז בנו, בשביל הקאטות. יש שם רגע, שם קאטה אחת שותה. יום אחד סיליה הבחינה בקבוצה של ציפורים מסתובבות לה בתוך הליך. הלכה, בדקה, ראתה שזה קאטה, ובנתה להם שלולית. הבריכה הקטנה בקצה המשק הפכה מוקד תיירות. באו מגרמניה, מאיסלנד, ניו זילנד, אוסטרליה, קנדה, דרום אפריקה. Saparim, they're very harif on their tmunot, and they don't like to tell other ones where they got the picture. I was quite surprised at the amount of people that started to come. שמענו עכשיו קאטה חדת זנב. אנחנו מאמינים שהבריכה הקטנטונת הזאת תומכת כמעט ברוב האוכלוסייה של קאטות כתר באזור של הנגב, שזה דבר נפלא, כי אני יודע עכשיו שהקאטות כתר שותות מים נקיים. התחום הזה של צילום ציפורים וצילום טבע זה תחום שקפץ מאוד וגדל מאוד בשנים האחרונות, לממדים מיסטריים. זו קאטה חדת זנב נקבה. אם היינו באים לפה, יושבים פה על המרפסת הנפלאה הזאת, מסתכלים על הציפורים. באיזשהו שלב התחילו צלמים להגיד, אנחנו כל הזמן מחפשים איך לצלם את הקאטות האלה בלי להפריע. באנו לסיליה, דיברנו איתה, אמרנו לה, בואי, תבני פה מסתור נחמד. מיכל גלעדי יצא מדולב בבנימין באמצע הלילה כדי לפגוש קאטות בשרב. בוקר מוצלח. מאוד. מה ראינו? מה ראינו? ראינו הבוקר היה כמות מאוד מאוד יפה של קאטות חדות זנב, קאטות כתר הגיעו בהמוניהם, ממש כמו קייטנה שיצאה לדרך. 8:15 הפתיע והגיע צבי המדבר לשתות מים. היה שווה את המאמץ להגיע למקום הנפלא הזה. ראית את הציפור שם? מצד ימין. פה על התיק שלי. לא. אז אם ישאלו אותך מחר מה עשית היום, הלכת לבריכה? לגמרי. זה קטעים איך נפתר? היה קטע. לא היה דברים כאלה עכשיו. אז זה המון חיבור, המון התעסקות עם טבע. ולא איזה שריטה קטנה גם? יש כאלה עם שריטות. לרוץ לערבה לאיזה שרקרק נדיר שהגיע על עץ שיטה מסוים לעמוד לחכות לו? בוא, נראה לי הגזמנו קצת. אבל להתחבר לטבע, אני חושבת שזה דבר טוב. הפקח יבגני סופר קאטות בדאגה. הוא חושש שעוד ציפורי מדבר יצטרפו למועדון העצוב של מינים בסכנת הכחדה. הרשימה האדומה מלחיצה. אנחנו לא רוצים שהספר האדום יתנפח עוד. נעשה רגע קאט לסיפור הקאטות. תעזבי הכל בצד בו יפו בגיליית רקיקות. הציפור המועדפת על יבגני היא בכלל חוברה, עוף מוזר שיוצא למסיבת ריקודים לבד באמצע השממה.
אני מעדיף את החובר המדברית. מה ההפרד בה? הריקוד שהוא עושה יותר נכון בתקופת החיזור, מראה מדהים. מה הקטע שלו? הוא לבד שם באמצע השממה, הוא רוקד, הוא נראה שיכור. ככה זה גברים ליד נשים, לפעמים הם קצת שיכורים. עושים שטויות. עושים קצת שטויות. החוברה חולקת את הבית במישורי הלס הרחבים עם פראים. יש פה פראים. כדי למצוא את החוברה הנדירה צריך הרבה מזל, או את אודי ומידד. אני רואה עכשיו חוברה. הזכר נותן הופעה שכל צפר מת לתעד. כל זכר תופס לו איזה ממש במת ריקודים. החוברה כבר נעלמה מהמדבריות השכנות. השטח הזה הוא לא מוגן, זה לא שטח זה לא שמורת טבע, ואנחנו באמת עובדים קשה בשביל לשמור עליו ככה איכותי. כמה חוברות רואים בספירה טובה? או בשנים האחרונות 8-10 כזה. מדינת ישראל היא סוג של חממה במזרח התיכון. פה יש את המגוון בעלי החיים. אפשר להסתכל פה לידינו במצרים. אין שם כמעט מגוון בעלי חיים בגלל שצדו אותם. פה אנחנו שומרים עליהם. ציפורי מדבר צריכות להתמודד עם תנאים לא פשוטים. הקרינה החזקה, המחסור במים, טורפים כמובן, מאחר והן ישנות על הקרקע. כדי לשמור על ציפורי המדבר צריך להגן על הבית שלהן. לא ללכלך, לא לרדת משבילים. הציפורים האלה מקיימות על הקרקע. בקלות אפשר לעלות על קן, בלי בכלל לדעת על זה. צריך להכריז על עוד שמורות טבע. צריך להדק את הפיקוח על פיתוח וגם על פעילות צה"ל. בחברה להגנת הטבע וברשות הטבע והגנים הבינו שכדי לאפשר לציפורי המדבר לשרוד נדרש גם פתרון צבאי. צה"ל פה שולט ברוב השטחים. ומעבר לזה, גם מקורות המים היום, העיקריים של הקאטות, זה בריכות ביוב של הבסיסים. ולכן אנחנו בעצם באנו לצבא ואמרנו, חבר'ה, אין בעיה שזה יהיה, בואו נבנה ליד כל בריכת חמצון כזאת, בריכה קטנה עם מים נקיים לקאטות. עשינו פיילוט בשבטה, בסיס של שבטה, זה עבד נפלא. The nature is disappearing so fast in Israel, and it frightens me because I've seen when we first came here in '83, there was a lot everywhere and corée and so much life. Rabbits and now it's got less and less and less over the years. הקאטות זקוקות לעזרה לשרוד. ללא הגנה גם החוברות עלולות לרקוד בקרוב את הריקוד האחרון. The most important thing for me is that the birds and the wildlife come to get water. But it makes me very happy that people are interested still, because when people stop to be interested in the wildlife, come on.